בגובה של 2,500. הגענו ל-2,600? כן. תחנת ביניים, שם נחליף רכבל, ולאחר מכן נגיע למסעדה המסתובבת של שילטון. חתכתי לך את הראש. אז מה? הנה, יש לי חדש. אנחנו בתוך ענן, לא רואים כלום. לא כתוב כמה מעלות יש עכשיו. כמה מעלות אנחנו? 10:50 בצהריים. אני חושב שקרוב ל-12. אני חושבת שהרבה פחות.